במשך הרבה מאוד שנים, ההורים של זהורית לא הסכימו להגיע אלינו לשבתות ולחגים, היה להם מאוד קשה. הקשר שלי עם ההורים שלי היה רק קשר טלפוני. הם מעולם לא באו אלינו לא שבתות, לא חגים. ויום אחד באחת השיחות הטלפון, אז אמא שלי אומרת לי, אבא רוצה לדבר איתך, אבא רוצה להגיד לך משהו. ולפי השיחה הבנתי ששיחה חשובה ומלחיצה. ואז הוא שאל אותי, מתי את באה אלינו? ואמרתי לו, זה לא את, זה אתן. ומאוד נבהלתי מהתשובה שעניתי לו. אבל אז תפסתי אומץ ואמרתי לו, שבת אחרי שאתם באים. זה מאוד כאב לה במשך כל השנים האלה, שההורים שלה לא הסכימו להגיע בשבתות לחגים. היא באה משפחה מרוקאית, שמחגים, יש המון המון אנשים, וזה ממש כאב לה בלב שהם לא הגיעו. והם באו. הם באו לשבת. יום שישי, שבת של חנוכה, פגישה בדלת, אמא שלי עומדת שם עם המגש, מלא עוגות, עוגיות, חלות. זהו. הייתה שבת קצת מלחיצה, אני יודע על האמת, אבל זו הייתה שבת חשובה ומשמעותית. בסופות השבת, במוצאי שבת, הדלקנו נרות חנוכה, וברכנו שהחיינו. ומבחינתי השהחיינו הזה הוא היה מאוד מאוד משמעותי לי, כי זה באמת הפעם הראשונה שהם באו לשבת. ומאז עוד נהייתה מסורת שהם באים אלינו כל שבת חנוכה. נכון. Tradition!